כתוב שיש יום טוב במגילת בט"ו באב, אחד הסיבות כתוב שבגלל שהושע בן אלה ביטל את הפרדסאות שהושיב ירובעם בן נבט על הדרכים, והוא אמר כל מי שרוצה לעלות לרגל יכול לעלות לרגל. שואלת הגמרא, הגמרא שואלת את זה במסכת גיטין, והבבלי ובירושלמי זה נמצא במסכת תענית, נשאלת השאלה, אם הושע בן אלה היה כזה צדיק, ביטל את הפרדסאות שהושיב ירובעם בן נבט על הדרכים, למה עליו עלה שלמנסר מלך אשור? ככה הגמרא שואלת, גם בבבלי גם בירושלמי מביאים את אותו פסוק, שעליו עלה שלמנסר מלך אשור. והגמרא אומרת שההבדל, שעד אז מי שלא עלה לרגל זה היה הבעיה שלו, זה היה הבעיה של המלכות, השלטונות לא נתנו, אז היו אנשים מסירות נפש עלו, אבל היה קשה, המצב לא היה אפשרי. מעכשיו זה היה תלוי בציבור, כל בן אדם יכל לעלות בעצמו והוא לא עלה, אז הטענה הייתה עליו. נשאלת השאלה, במלכי אשור היה שלוש פעמים שנפלו על הושע בן אלה. הגמרא מביאה, איזה פסוק הגמרא מביאה את הפסוק עליו עלה שלמנסר מלך אשור. על מתי עלה על הושע בן אלה שלמנסר מלך אשור? מי שמסתכל בסדר עולם ובסדר שונו של הפסוקים, שלמנסר מלך אשור עלה על הושע בן אלה בזמן שאחז מלך יהודה היה כאן מלך. זה אומר שבזמן הושע בן אלה, שהוא הוריד את הפרדסאות שהושיב ירובעם בן נבט על הדרכים, והיה טענה על עם ישראל, מי שהיה פה מלך, זה היה אחז. אחז מלך ישראל, מלך יהודה, הוא נעל את דלתות בית השם, קיבו את הנרות, לא היה פה עבודה נורמלית. אז מה הטענה על עם ישראל? אם היו מבין לנו את הסיפור של הגלות מלך אשור השנייה, שזה היה באמת, כמו שכתוב בדברי הימים, חזקיהו שולח לעם ישראל, תעלו להקריב קורבן פסח, והיו מלווים במלאכי האלוהים, מובן הטענה. אבל אם מדובר, למה הגמרא מביאה את הפסוק? עליו עלה שלמנסר מלך אשור, היה צריך להביא פסוק אחר. הגמרא באה לרמז לנו שיש טענה, גם כשאין קורבנות, יש טענה למה לא דורשים, למה לא עולים להר הבית. זה הטענה. גם כשאין עבודה, גם כשנועלים דלתות בית השם, גם כשמכבים את הנרות, גם שאי אפשר לעשות עבודה פה כראוי, עדיין יש שאלה על עם ישראל, למה לא עליתם להר הבית? שאלה הזאת נשאלה, כמו היה ט"ו באב, היה צריך לבטל את הפרדסאות על הדרכים, היה צריך לבטל פה את השומרים שמפריעים להתפלל, היה צריך לבטל את השומרים שמפריעים לעשות ברכת כהנים, היה צריך לבטל פה את השומרים שלא נותנים להשתחוות, היה צריך לבטל פה את השומרים שלא נותנים לנו לעלות ולהקריב קורבנות, היה צריך לבטל את כל השומרים האלו. על מי הטענה? ועובר לעם. הטענה היא בעם. אם עם ישראל מגיע, אז השומרים היו יורדים. קדוש ברוך הוא יעזרנו. כמו היה בט"ו באב, היה היום שמציין את העניין הזה. ועל זה נאמר, דה מוסיף יוסיף, דה לא יליף קטל החייו. דה לא מוסיף יוסף, אתה צריך להוסיף ולהוסיף. להוסיף פה עוד אנשים, יוסף השם עליכם אלף פעמים, שיתווספו פה עוד אנשים, וגם מי שכבר כן נמצא, להוסיף עוד, להגיע, והקדוש ברוך הוא יעזור, שמתוך ההגעה שלנו נוכל לפתוח את דלתות בית השם, להקריב קורבנות, להדליק את הנרות, להעלות, להתפלל ולהשתחוות לפני הקדוש ברוך הוא כראוי, אמן כן ירצה.